דוקטור ורד גלעד, קרדיולוגית בכירה בבית החולים בגנו, איטליה. בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה. אז מה? שוב סגר? גם אצלכם? נראה שחזרנו למרץ 2020. לא יאמן. השיחה שלנו לפני שנה. אכן כך, כן, הנגיף מתפשט פה, שוב פעם, האמת היא שאנחנו ציפינו לזה, אנחנו ראינו שהנגיף התפשט באירופה בחודשים של החגים, בדצמבר, באנגליה, אחר כך הוא התפשט בגרמניה, בצרפת, זאת אומרת, ידענו שבמוקדם המאוחר, איטליה, גם פה המספרים יעלו, והאמת היא שזה חודשים שהצלחנו להשאיר את ההתפשטות נמוכה, ככה שהייתה איזושהי תקווה שנוכל להימנע מסגר נוסף, אבל לצערי המספרים, הנתונים שאנחנו מקבלים מהשבועות האחרונים, בהחלט מספרים על סיפור של סגר נוסף. כן, הווריאנט הבריטי כרגע שולט באיטליה, נכון? אפשר כבר לומר את זה, שבעצם הוא השתלט על הריצופים. הווריאנט הבריטי שולט, הוא מעל 50% מהנדבקים כרגע עם הווריאנט הבריטי, ישנו גם וריאנט ברזילאי שהוא בסביבות 4%. אני חייבת לציין אבל שעליית המספרים הם מתחילים, אנחנו רואים בשבוע האחרון ההתחלה של ירידה בקצב הנדבקים, זאת אומרת עלייה יותר מתונה לעומת השבועות האחרונים, ככה שאנחנו יודעים, אנחנו כבר מכירים את זה מההתפרצויות הקודמות, שזה השלב הראשון שכנראה ה-C יגיע בשבוע, שבועיים הקרובים, ולאחר מכן אנחנו אמורים לראות ירידה במספר הנדבקים החדשים. מה שכן מפתיע, למה דווקא עכשיו מחליטים, ממשלת איטליה מחליטה להפוך את איטליה לאזור אדום? אולי בגלל שיש ראש ממשלה חדש שרוצה תוצאות מהר ולא רוצה לבזבז זמן, אולי זה הסיפור, מריו דרגי? לא, אין ספק, אין ספק שהסגירות הם צריכים אותם בשביל להוריד את מספר הנדבקים. השאלה אם לא היה אפשר לסגור באזורים מסוימים קודם, לפני שבועיים, לפני שלושה שבועות, שראינו את העליות של 20-30% לעומת השבועות הקודמות, כדי למנוע מה שאנחנו רואים. דוקטור גלעד, השאלה קבועה גם אצלנו בשנה האחרונה, איפה הדיפרנציאציה, איפה הרמזורים, איפה השליטה והנפרדת, זהו, נדמה לי שאתם ואנחנו באותן שאלות. איפה הרמזורים ומתי, אם אפשר להוסיף, כי היו אזורים מאוד ספציפיים, ההתפשטויות, ברגע שיש התפרצות, ההתפרצויות הן מאוד מקומיות. אם היו, בוא נקרא לזה סגרים מאוד נוקשים, אבל באזורים יותר קטנים, האם היום היינו יכולים למנוע סגר מלא באיטליה, כי אין ספק שהיום הנגיף מתפרץ בכל איטליה, אבל האינדיקציות היו שם בשלושה שבועות האחרונות, וזאת השאלה הגדולה, האם הדרך היא להגיע לסגירה כוללת, לסגירה כוללת של המשק, של הבתי ספר, אנחנו שוב פעם נחזור למראות שראיתם לפני שנה, לא נראה לי שנשאיר מרפסות בגלל ש אין כבר יותר רצון לשיר, אבל אנחנו פה, אנחנו מקווים שאחרי החגים, אחרי פסקווה, נתחיל לפתוח ולפתוח בפעם האחרונה. התקווה היא זאת. כן, פרופסור אדלר, רצית לשאול שאלה את דוקטור גלעד. כן, דוקטור גלעד, עוד פעם, אני רוצה להדגיש את נושא החיסונים באיחוד האירופאי. מה קורה בנושא החיסונים, קודם כל של צוותי הרפואה, ההוראה ושל העם כולו, באיטליה. בוקר טוב, פרופסור אדלר. בוקר טוב. אז ככה, איטליה התחילה מקרטט, כמו שהתחילה מקרטט כל אירופה, לאחר החלפת הממשלה פה, ראש הממשלה שלנו, מריו דרגי, עכשיו מאוד חדור להעלות את מספר החיסונים בצורה מאוד דרסית, אנחנו הכפלנו בשבועות האחרונים, בשבועיים האחרונים, את מספר המחוסנים ביום, והמטרה היא להגיע בשבוע הבא למספר של 500,000 מתחסנים ביום, 500,000 מתחסנים ביום באיטליה, ככה ש יש לכם, דוקטור גלעד, יש לכם את הכמויות, הרי הבעיה הייתה כמויות באיחוד האירופאי. אין ספק,
אין ספק שהבעיה העיקרית הייתה כמויות. אתם ראיתם שאיטליה החליטה להשאיר חיסונים ולא לתת אותם למדינות אחרונות. יש לחץ על האיחוד האירופאי לאשר כמה שיותר מהר. אתמול, שלשום, האמא אישרה את ג'ונסון וג'ונסון, אנחנו מצפים ל-25 מיליון מנות עד יוני, זאת אומרת, יש פיאנו, יש עובדים על להצליח ולחסן 50% מהאוכלוסייה לפני הקיץ ו-80% מהאוכלוסייה עד ספטמבר. אוקיי, אז יש יעדים, זאת אומרת, איטליה נכנסת עכשיו לסוג של יעדים כדי לחסן כמה שיותר אנשים, כמה שיותר מהר, לא להישאר מאחור. אגב, הזכרת את זה שאתם משאירים את החיסונים אצלכם, נדמה לי שרבע מיליון חיסונים שנועדו לאוסטרליה, דרגי יצר אותם ואמר, לא, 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 זה נשאר פה. אתם בטוחים באסטרזנקה? יש גם לגבי אסטרזנקה הרבה מאוד בעיות בתקופה האחרונה. הנתונים הרפואיים, בואו נתחיל מזה, כרגע מראים שהחיסון הוא חיסון בטוח. כן. היה משלוח אחד שנעצר בגלל שני מקרים של תמותה שלא בטוח בכלל קשורה לחיסון עצמו. בודקים את הכל, כרגע החיסונים של אסטרזניקה ממשיכים, ממשיכים גם חיסונים אחרים. אני אומרת, המטרה העיקרית כרגע באיטליה היא לחסן כמה שיותר. אנחנו רואים שהדרך היחידה לצאת מהמגפה הזאת, מהעוצר, מהבעיות הכלכליות, היא רק לחסן. ויש, yeah. יש בהחלט עלייה במספר המחוסנים, במספר המחוסנים. אז את אופטימית, דוקטור גלעד. אני שומע, דיברנו הרבה פעמים בשנה הזו. הפעם אני שומע אותך די אופטימית. זאת אומרת, בסדר, עוד סגר וזה, כמו שהיה הסגר האחרון בישראל. יאללה, אחרי זה מסיימים עם זה. זה הכיוון. מה אנחנו יכולים לעשות? לא, אגב, אני אגיד לך למה, כי את היית בחזית, בבתי החולים, ראית את הקריסה כמעט שבאה, וזה מה שהכי מעניין, הרי איטליה, היה לה גם שנה להתארגן מחדש. האם היא עשתה את זה, או שלנטה לנטה? הכל ב... לנטה לנטה, כי אם אנחנו משווים לישראל, היינו יכולים למנוע את הסגר הזה. זאת אומרת, איטליה צריכה לשמור על מספרים נמוכים, מהחל מאוקטובר, מנובמבר, ואם היו חיסונים בלארג הסקאלה, אם היו חיסונים כמו שנעשו בישראל, כנראה לא היינו צריכים להיכנס לסגר שלישי. אז כמובן, יש איזשהו סוג של אכזבה מניהול המשבר. מצד שני, זאת הדרך היחידה, ואני חושבת שעכשיו הממשלה פועלת יותר טוב. לגבי השאלה, לגבי הצוותים הרפואיים, והצוותים בבתי החולים, הם כולם חוסנו כבר, אנחנו הולכים לעבודה בהרבה יותר רגועים מאשר קודם. אנחנו לא רוצים יותר לראות את המחלקות שלנו מלאים, אנחנו מאוד מתקשים, ויש גם מתקשים לטפל בכמויות שמגיעות אלינו, ולחזור שוב פעם ושוב פעם לראות את בתי החולים מלאים, ואת הקושי הגדול, אבל אין ספק, שמבחינתנו אישית העובדה שאנחנו בתור צוותים רפואיים מחוסנים זה עולם אחר. אורייט. דוקטור גלעד, המון תודה שדיברת איתנו ותחזיקו מעמד שם באיטליה. עוד נהיה בקשר מן הסתם, לקראת השבועות הקרובים כשאתם תהיו בסגר ואנחנו נלך לחגוג. סתם, סתם, סתם. אני אבוא. פשוט אבוא לשם. מחכים לך פה. תודה, דוקטור גלעד. תודה רבה לך. תודה.